שנים פגשתי אותה בפעם הראשונה על במה. ועשר שנים אחרי היא כוכבת על. תנסו למצוא לה תאריך אחד פנוי ביומן. אין, אין, אין. לא הפסיקו לצחוק, הקירות רעדו, יצאו ולא הפסיקו לדבר. ענת היקרה, זו פעם שנייה שאת באה לנו לקריית ביאליק, ואנחנו מודים לך על מופע מצחיק ועוצר נשימה. לא פעם ראשונה שאני מופיעה לצידה של ענת אביעד, ואני יכולה להגיד שכל פעם מחדש אני משתלבת לצחוק. היא מבריקה, היא מצחיקה, היא מוכשרת. אחד המדהימים, קוראים מצחוק עם ענת אביעד. הקהל לא יכול היה להירגע, ואנחנו נהננו והלכנו לחודש נהדר עם חיוך על הפנים ובטן כואבת. זהב נאור, עולה עליה, פרטרק מושלמת. כל הכבוד. קם, שעשת, אפילו מדהימה. תענוג, תענוג, תענוג. מופע מדהים, אולם גדוש, מלא באנשים. האחת והיחידה הזו כבר פעם רביעית או חמישית, אנחנו כבר הפסקנו לספור שענת מגיעה אלינו,